רקסי יוצא לטיול, הוא פשוט... כל הספרים אני אוהבת. על כל ספר בא לי להגיד שזה הספר שאני הכי אוהבת. אבל אני אוהבת אותו. אז הוא גם ספר שאני אוהבת. רקסי יוצא לטיול הוא ספר שאני כל כך אוהבת בגלל שהוא פשוט מגלה לנו סוד. סוד ידוע. סוד שכולם כאילו יודעים אותו, אבל אנחנו שוכחים להשתמש בו, או אנחנו לא משתמשים בו מספיק. הסוד הזה הוא בעצם דרך לחשיבת שפע. איך מתחברים לחשיבה חיובית. והסוד הוא דרך של הודיה. אני תמיד, כשאני מספרת על זה לילדים, אז אני אומרת להם שכאילו קיבלנו מתנה מאלוהים. קיבלנו מתנה את המילה תודה. המילה תודה מאפשרת לנו להיות בחשיבה חיובית. המוח שלנו לא יכול להחזיק שתי מחשבות מתנגדות אחת לשנייה באותו זמן. לכן כשאנחנו עוצרים עכשיו להגיד תודה על משהו, אז בשנייה הזאת שאנחנו מודים על משהו, יש לנו בתודעה תדר חיובי. באותה שנייה כשאנחנו אומרים תודה על משהו, לא יכולה להיות שם חשיבה שלילית. כי אנחנו מחזיקים מחשבה אחת בכל רגע נתון. לכן הדבר הזה שנקרא תודה, שהוא כל כך פשוט ובנאלי, וכאילו הוא לא אלא הוא תודה. כי הוא באמת כלי עבודה מדהים. שאני אומרת לכם מהניסיון שלי שעובד עם הרבה ילדים. והכי אני יכולה להגיד לכם שהוא עובד איתי, לי, לעצמי. על המקום הזה שכשאנחנו דפוסים במשהו קשה, התאכזבנו ממשהו, לא קיבלנו מה שרצינו, התלוננו, כשאנחנו דפוסים במקום הזה השלילי, שאני חשוב לי להגיד במרכאות שלילי, כי הוא לא שלילי, הוא חלק מהקיום האנושי, יש לנו פטנט שאנחנו יכולים להפעיל באותה שנייה, כדי להחזיר את עצמנו לרצף של חשיבה חיובית, בעצם לחשיבת שפע. הספר מספר סיפור מאוד פשוט על החופשה המשפחתית של רקסי, על כמה הוא התלהב, על כמה הוא חיכה, על כמה הוא ציפה, ועל כמה הוא התאכזב שבאמצע החופשה משהו משתבש, והכל במרכאות מתקלקל. הציפיות לא יכולות להתרחש. והוא בתוך תלונה וכעס ואכזבה, ואמא שלו מציעה לו את הקסם. אמא שלו מציעה לו להודות. חשוב לי להגיד, הדבר הזה תודה הוא באמת קסם. הוא עובד בצורה מדהימה. הוא משנה לנו את התדר בראש. והרגעים האלה שבהם אנחנו עוצרים, אנחנו מוצאים רגע על מה לומר תודה. עכשיו, ברגע המאתגר של עכשיו, על מה לומר תודה, אנחנו מוצאים בעצם, אנחנו מפקסים את עצמנו על היש. כשאנחנו אומרים תודה על משהו, בתוך רגע מאתגר, בתוך כעס, בתוך אכזבה, אנחנו מצליחים למצוא בתוך הרגע הקטן הזה משהו טוב. כי אי אפשר להגיד תודה על משהו רע. אנחנו אומרים תודה תמיד על משהו טוב. אז כדי להגיד תודה, בעצם המוח שלנו מתגייס למיקוד ביש. למיקוד במה שטוב עכשיו, לא במה שרע. זה דורש אימון, ואת האימון הזה אתם תקבלו בהדרכות. אתם תקבלו את התוכן שייתן בסיס ובשר בשבילכם, בשביל המבוגרים, ואחר כך איך אתם יכולים ליישם במלא צורות ודרכים את העניין הזה של הודיה בגן. יומני תודות, שיחות על תודות, לוחות תוכן על תודות, באמת איך אפשר לקחת ולמנף את זה לעשייה פשוטה, ישימה, מהממת, מרגשת, שמאפשרת להשיג תוצאות של חשיבה חיובית. זה פשוט משנה את התדר. את התדר שלנו, כי יש לנו יכולת ברגע של קושי לעצור את עצמנו ולהגיד, רגע, שרון, עכשיו, על מה את אומרת תודה עכשיו? וכשאני מצליחה לעשות את זה, כשמצליחים לעשות את זה, זה פשוט קסם. זה הרגשה מדהימה של שינוי. ואת הדבר הזה הספר מביא לכם, כמובן ביחד עם ההדרכה.